שלום לכולם, כאן ליאור ואני בפרק חדש. והיום אני עשיתי שטות. למה אני נמצא ככה? למה אין כלום? אני שרות קודם כל, אבל בסוף הסרטון הקודם אני שכחתי לכבות את המיינקראפט. אז אני מתתי מזומבים, הציוד שלי עף, נעלם, ואז עכשיו רודף אחרי זומבי קטן. אתם מבינים את הבעיה? אז אני אנסה להתמודד עם זה עכשיו. אוקיי, כן, לך ממני. לא, תעזוב אותי. הנה, מה? הוא לא נעלם. איך? לקח לי מלא זמן להגיע. איזה יופי, אוקיי, הוא לא נעלם. הוא לא נעלם. נקפא למטה. יש כאן זומבי. יש כאן מפלצות. אוקיי, אני בורח. לאכול. אוקיי, מה? וואי, יש לי מלא מזל. כמה מזל צריך שיהיה שכל הזמן הזה הוא לא נעלם. הייתי בטוח שהוא כבר נעלם. אני עשיתי שם סיבוב קטן. וואו. הייתי בטוח שזהו, הכל מההתחלה. וואו. כמה מזל יש לי. וואו. טוב, אני אמשיך. אוקיי, בוא נראה. יש לי כאן עכביש. אני רוצה קורי עכביש בשביל קשת. אתה צריך למות. בוא תעלה. באמת, מעולה. אוקיי, כן. וואי, יש לי כל כך הרבה מזל, לא ציפיתי לזה. הייתי בטוח שזהו. אני רוצה להרוג שם את הקריפר. כי הוא לא טוב לי. לא. אוקיי, הוא פתח פשוט. שלא מה שרציתי, אבל זה מה שקרה. באמצע מה הייתי? נכון, הייתי באמצע להשיג לי זרעים. כמה זרעים יש לי? יש לי 4. צריך יותר. וואי, יש לי כל כך הרבה מזל. אבל כאילו זה היה... למה לקח לה דברים שלי כל כך הרבה זמן להיעלם? למה זה זולג רק לכיוון אחד? מה זה? תפסיק לזלוג רק לכיוון אחד. ככה וככה. לא תספיק ככה. נו, תוכל את המגן. יש שם סירה. מגן לא עליי. וואי, זה מסוכן. אוקיי, התפוצץ. אוקיי, לרגע נלחצתי. הכל בסדר. אני ארוץ ואשים את הזרעים שקיבלתי, אבל אני צריך לשמור כמה זרעים, בערך 2 בשביל תרנגולות. אני מחפש עכשיו כמה תרנגולות. מה זה? אין כאן תרנגולות. פשוט אין, וואו. זה מפתיע.
אין כאן תרנגולות. טוב, יודעים מה? אני חושב שאני אצטרך לחכות, כי גם אני לא רואה כאן תרנגולות, וגם אני צריך את החיטה. אני לא יכולה לעשות הכל לחכים זרעים. אז אני חושב שמה שאני אעשה עכשיו, זה אני אתחיל מיינינג. רגע, אולי, נכון, יש לי... שמרתי ברזל אחד. לא? טוב, אבל אני אחסר כל מיני דברים שאני לא צריך עליי. הנה, אני יכולה לכם כבר קשת. אבל אני אעשה את זה עוד מעט. ככה. בדיוק אני צריך גם פחם. איפה היה הפחם שמצאתי? כאן? כן. אני אקח מפה פחם. ואז אני אתחיל להכין ממנו לפידים. מעולה. אני חושב שזה יהיה כמות מספיקה. מה יש כאן אחרי הלבה הזאתי? די כלום, אוקיי. בואו נראה. איפה אני אעשה את המחברה? כאן. אני צריך את הכף אבן שלי. שנתחיל. ככה. אני אתחיל את זה ככה. כלום, אני אתחיל ככה ואני אעשה ככה. ואז מכאן אני אתחיל ככה פשוט. כאילו שרק על בלוק אחד. וואי, אני כזה מופתע מזה. אני הייתי בטוח שאין, זהו. הלך לי כל הציוד. וואו, איזה מזל יש לי. כאילו, זה עמד שם איזה חצי שעה. אני לא מבין איך. כאילו, אחר כך אני מצאתי את זה, את עצמי כשאני מת. יש לידי זומבי. אני נהרגתי על ידי הזומבי הזה. ואין לי מושג איפה הציוד שלי. כאילו, הציוד שלי לא היה במקום שבו מתתי בעצם. זה ממש מוזר. כאילו, אני מתתי, פשוט מיד עצרתי את המשחק. כי רציתי שתראו מה קרה. ולא כאילו לשחק באמצע. אני גבוה ממש. טק. טוב. יש כאן רבין. אני לא רוצה לבוא אליו. לא בא לי. טוב, אז אני אעשה ככה. ואז אני אדע שיש כאן רבין. שים כאן לפיד. יש כאן גרבל ואני אחפור אותו. ככה. אני ככה. די עם הגרבל הזה. יש לי כאן קצת קרטורים כאלה. אני יכול לעשות ככה. טריק ממש טוב. שהוא פשוט שובר גרבל וכל מיני כאלה ממש מהר. כי כאילו כשהגרבל נופל על לפיד, אז זה פשוט נשבר. אז זה ככה. אוקיי, אנחנו עדיין גבוהים. עדיין לא מצאתי פה כלום, זה מפתיע. הנה. רק דיברתי. אוקיי. וואו. זה הרבה ברזל. כמה זה? צריך להסתכל. 12, במקום אחד. זה יותר מהרגיל.
עדיין יש לי 6... מה? אני חושבת שמשהו מוזר קרה כאן. זה לא היה רגיל. בוא נראה. שוב ניסי ככה. ראית את זה. אוקיי, יש כאן אדמה. זו אדמה. יש כאן קול, אני אקח אותו. אקח לפחות חלק ממנו. אם הוא יהיה גדול מדי, אני לא אקח את כולו, אבל אני צריך חלק ממנו בשביל שאני אוכל אחר כך לחמם את הברזל. יש כאן מערה. מה, אני נכנס אליה? לא בא לי. לא, אני לא נכנס אליה עכשיו. גם כאן אני אשים כזה ככה. אני ממשיך לקחת לי פה את הקול. שכאילו אני אעשה מיינינג רגיל, אז אני לא נכנס למערות. כי אני... או, גולד. גולדי פה. די, נו, אתם לא רציניים. כאילו, הם ממש רוצים לי שאני אבוא לפה. זאת המערה, אוקיי. רגע, אז אני אעשה... ככה, בשביל שאני אוכל למצוא את זה אחר כך. בעצם, אני אקח את הברזל מפה. אני אלך לצד השני. לא, אני שום גול, אבל אני לא אקח אותו בינתיים. יש לי את לי, אני יכול לעשות ככה פשוט. יואו, אני רציתי לשים כאן לפיד. לא, אין שם דיימונד. חבל. טוב, כאן את הכל הזה ניקח. אבל זאת מערה ענקית, אני לא רוצה ללכת פה לאיבוד. קח ברזל ואחזור. אחד, אתם רציניים? שים לי ברזל. כאן המשך. זה מערה קטנטונת. זה כאילו פיצול קטנטן. המערה הזאת היא ענקית. אני חושב שיהיה לי סט שלם של ברזל. אז אני לוקח את כל הברזל שאני מוצא פה. אם כאילו היה לי פה דיימונד אז לגמרי הייתי לוקח אותו. אבל אני חוצב פה את כל ברזל. כי אני רוצה שיהיה לי מספיק ברזל להכל. זה אף פעם לא... אין יותר מדי ברזל. אני אקח משם את הלפיס. כי בסוף אני אצטרך לפיס. כשאתה צריך לפיס זה ממש קשה להשיג אותו. אז אני אחפור פה ופה. אוי, נשבר לי.
טוב, אז אני חושב שזה הסימן שלי לחזור הביתה, ואז גם נראה לי שאני אסיים את הפרק. מאיפה מפה? מכאן. בעצם אני אסיים את הפרק עכשיו. יאללה, ביי. והפעם אני אסגור לכבות גם את המיינקראפט.